רפי, רפי. רגע, רפי, רגע, שנייה. אורית. זה מהמם. בלי נעליים. ברוכים הבאים. עכשיו בא להם המטפל ואמר לי, את יודעת, לרפי יש משהו בתיק מאוד מיוחד. תגידי לו שיוציא את זה. ועכשיו ברגע זה לפני שנכנסנו, בכלל גילינו שיש לו מפוחית, והוא אמר, לא, אני לא יודעת לנגן ממש לא, אבל זה היה נהדר. זה היה נהדר. אתה רוצה, אתה יודע לשיר, לנגן לנו, עושה שלום. אז מה אתה יכול? תגיד לנו. לא, אבל אוי, זה היה נהדר. כל הכבוד, רפי. בסדר, הכל בסדר. רפי, מאיפה המפוחית? המפוחית הזאת, אני קניתי אותה מרחובות, במקום שמוכרים לשם. כלי זמר? כלי זמר. כלי נגינה. ואיפה למדת לנגן? איפה למדת? למדתי בעצמי. בעצמך? וואו. אתם יודעים שמפוחית זה אחד הכלים שמאוד קשה לנגן בהם. אתם יודעים למה? רגע, למה זה שייך? לכלי מיתר, לכלי הפשע, לאיזה כלי נגינה? לכלי נשיפה, צריכים לשאוף בזה. אז מי שאלה אותי, אבל למה? זה רק נושפים, נכון. אבל זה לא כלי שרק נושפים בו, נכון? כי מה צריך לעשות? גם לשאוף אוויר וגם לנשוף אוויר. תראו, איך אתם נושפים אוויר? תראו לי רגע. זה לנשוף. זה לנשוף. איך שורפים אוויר? בדיוק הפוך. אז במפוחית, כשתנשפו, יצא לכם ציל. אבל כשתשאפו, גם יצא צליל. אותו צליל? וואו, אז בעצם רפי היה צריך ללמוד איך לנגן, גם בשאיפות וגם בנשיפות. זה קשה, כמה שנים אתה מנגן? רגע, רפי. החורים נסתמו? רפי, יש עוד כלי נשיפה שצריך גם לשאוף וגם לנשוף? כן. לא. למה? חצוצרה זה רק? אני הייתי גם בחלילית? כן. אני חושבת שזה הכלי היחיד. שהפעולה היא שאיפה ונשיפה בו זמנית. כאילו לסעודים. מקסים, תודה רבה. תודה. Thank you.